שלום לכל מי שרואה אותנו, אני אייל, זה דרור. בדרך כלל אתם רואים אותנו כאנשים מצחיקים. היום אנחנו החלטנו שאנחנו מאוד רציניים. יש לנו בעיה כלשהי, הבעיה היא אנחנו יודעים להיות, רגע, כל אחד לחוד. אנחנו פשוט, בואי נסביר לכם, אנחנו אנשים שיכולים להיות רציניים. אנחנו בדרך כלל, אנחנו חיים נורמליים, אבל מתי שאנחנו הכי רציניים, יש פשוט כזה התקפי זעם של צחוק. כאילו, בוא נגיד לכם על מה אני מדבר. אני מדבר על משהו כזה למשל, תסתכלו. אני גם יכול להיות רציני, גם אני עושה דברים מאוד לא רציניים בחיים שלי. אני מסתכל על אייל, אני רואה אותו גודל, אוכל, יושב. רואה אותו נע. אני באמת יכול להיות רציני שאני רוצה. אין מה לעשות. חיים צריכים להיות רציניים. בוא, אתה רציני חושב. אני רציני מאוד, אייל. אוקיי. צריך להיות רציניים בחיים. בוא תסתכל עליהם, תגיד להם מה אתה באמת חושב. אני חושב שאפשר להיות באמת רציני. רציתי לראות אם הוא יכול לצחוק סתם ככה. אז מה, כאילו כל מה שהצחוקים זה מזל?